שלום, אני לב מאתר itcrew.co.il והיום אנחנו בסיקור מצלמת HD מבית קריאיטיב מדגם ודו HD. האריזה כוללת מצלמה, נרתיק, סוללה, מדריך מהיר למשתמש, כבל HDMI, USB וכתב אחריות. למצלמה יש כמה חיבורים: אודיו וידאו, מיני HDMI, חיבור USB שבעזרתו ניתן להטעין את הסוללה ולהעביר קבצים למחשב, חיבור לחצובה. על גבי המצלמה ניתן לראות כפתור Play Pause, מחיקת קבצים, כפתור לניווט בזמן ניגון סרטון קדימה ואחורה, כפתור להגברה ולהנמכה של עוצמת השמע, וכפתור להקלטה. על גבי צד המכשיר ניתן לראות את כפתור הפעלת המכשיר עצמו, ספיקר, עדשת המצלמה, מיקרופון. הרכבת הסוללה מאוד פשוטה, 3 קונקטורים, והמצלמה מוכנה לפעולה. ניתן לומר על המצלמה שהיא מצלמת באיכות של 720p, נפח 8 GB מובנה ללא אפשרות של כרטיס הרחבה, עד 2 הקלטה וצפייה בווידאו ללא טעינה, אפשרות אחסון עד 8 שעות, הקלטה ברזולוציה של 640 על 480. כמו כן, אחד הפלוסים שלה, אין צורך בהתקנת תוכנות או מקודדים, ישנה תוכנה מובנית וידידותית שמגיעה עם המחשב. מאפשרת שיתוף הוידאו ביוטיוב על ידי לחיצת כפתור. בנוסף, התוכנה מאפשרת לקיחת תמונות מתוך סרטון שכבר צילמנו ועריכת הסרטונים עצמם.